קיצור, זה התנתק משום מה, אבל הנה אנחנו בחזרה פה, חוף בת ים, חוף הריביירה. פה יש לנו את המגדלים, זה המזח בעצם. פה אפשר לראות את המים, פה אפשר לראות דייג אחד, וכמה גולשים במים כמובן. ילדים משחקים פה, ואנחנו הגענו לפה כדי לדגום את המים, לראות מה קורה פה. אז הבאתי איתי מהבית צנצנת, אני בעצם הולך לדגום את המים האלה. מישהו רוצה שלוק? זה מה שקורה פה חבר'ה, זה הביזיון, מים שחורים, אי אפשר לתאר בכלל את הריח. זה מה שזה עושה למים. אני יכול להגיד לכם שאני אישית אין לי מושג מה זה, אבל זה מסריח, זה מאוד מסריח, וזה זורם לים פה. זה די מצחיק, יש פה כמה גולשים, כאילו לא מבין איך דברים כאלה קורים. כשבאותו זמן אפשר לראות את הטרקטור עובד שם, ועל הסוכת מציל רשום שומרים ים לכולם. החופים שלנו בידיים שלנו, והשאלה שלי, בידי מי החופים באמת? כי אם זה המצב והיה מסריח ואף אחד לא מטפל בזה, ועיריית בת ים בכלל, התקשרתי אישית אליה, אף אחד לא יודע למה זה ככה, לאף אחד אין תשובות. זאת אומרת, התקשרתי גם לעיריית בת ים, הם הפנו אותי הלאה למחלקת הים שלהם, לרשות המים שלהם. הם בכלל לא יודעים שיש בעיה. הרשות להגנת הסביבה לא מודעת לדבר הזה בכלל. אבל הנה, לנו יש פה את הדבר הזה. בואו נבין מה אנחנו עושים עם זה הלאה עכשיו. שיהיה לכולם המשך יום טוב.